ענק של האסלאם הקיצוני. מוסיפה פרטים כתבתנו אילנה קוריאל. לדברי ראש הממשלה, לולא הגדר שהוקמה באזור, היינו ניצבים חלילה בפני מתקפות של גורמי טרור בסיני, והדבר הנורא ביותר, הצפה של מסתננים בלתי חוקיים מאפריקה. הוא הוסיף, איך היינו מבטיחים מדינה יהודית ודמוקרטית עם 50 או 100 אלף מסתננים? אפשר היה לסגור את הבסטה, אבל לא סגרנו את הבסטה. רונן ביטי, אביה של כוכבת הילדים עדי ביטי, הוא החשוד בעבירות מין בקטינות, כך הותר לפרסום. עם הפרטים כתבנו רן בוקר. לפי החשד, נהג ביטי לפנות לקטינות החברות בקבוצות הוואטסאפ של ביתו, וביקש מהן לעבור לאפליקציה טלגרם, המאפשרת למחוק את ההתכתבויות. את הפלטפורמה הוא ניצל כדי להציג בפניהן הצעות מיניות בוטות, ושאל אותן שאלות אינטימיות, פעולה מוגדרת כמעשים מגונים. ביתו עדי פרסמה מכתב בו כתבה, "לא השתתפתי ולא הייתי חברה ומנהלת באף קבוצת וואטסאפ שקשורה לחקירות של אבא שלי. הדברים התבררו בקרוב." מספר התחלות הבנייה בשנת 2017 ירדו בשיעור של כ-14%, כך עולה מדוח שמסכם את השנה החולפת שפרסמה היום הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. כתבתנו מיכל מרגלית מציינת כי מנגד, במספר הדירות שבנייתן הסתיימה, חלה עלייה של 3% לעומת השנה שלפניה. החל גירוש 23 דיפלומטים הרוסים מבריטניה, זאת על רקע פרשת הרלת המרגל הרוסי סרגי סקריפל וביתו, כך מדווחת סוכנות הידיעות רויטרס. בדיווח נמסר כי אוטובוסים ועליהם הדיפלומטים ובני משפחותיהם עזבו את השגרירות בלונדון. ועכשיו התחזית עם חזאי מטאוטק צחי וקסמן. בחסות ארקיה, שני לילות באחד ממלונות פטל באלת, כולל טיסות, רק ב-666 שקלים לאדם. ארקיה. הטמפרטורות החזויות להיום בצהריים: בחיפה 22 מעלות, בתל אביב 23, בירושלים 22, ובבאר שבע עד 28 מעלות. בחסות ארקיה, חופשת פסח בכפריסין, שלושה לילות במלון ארבעה כוכבים בחג שני, כולל טיסות, רק ב-369 דולר לאדם. ארקיה. את החדשות מביא לשידור טל חסון, ועד כאן מחדשות ויינט. רדיו חיפה. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן יניב קטן. קטן בשתיים, צהריים טובים לכם, שלום שלום לכולם, 4 דקות אחרי 2, אתם כאן איתנו על רדיו חיפה 107.5, מהדורת יום שלישי בשבוע של קטן בשתיים, צהריים טובים יניב. שלום, צהריים טובים. שנייה לפני שנתחיל, רק נספר לכם שאנחנו בשידור חי באפליקציה, באתר של רדיו חיפה וגם בעמוד הפייסבוק, הפאנל. בהמשך התוכנית נרצה לדבר איתכם האוהדים, אתם רוצים לעלות לשידור, זה הזמן שלכם לסמס לנו את שמכם ל-0526-250-250 ונצרף אתכם לרשימה לעלייה לשידור. יניב, מה היום בתוכנית? אתמול, מוחמד הלך, קיים סדרת רעיונות עם כמעט כל הכתבים שמסכים את מכבי חיפה באופן שוטף. היום נקיים דיון מורחב בנושא על כל מה שנאמר ברעיונות, ויש לא מעט תגובות מצד האוהדים על מה שנאמר. נעסוק בזה כמובן. נתייחס גם לקבוצת הכדורסל המרוסקת של מכבי חיפה ששוב הפסידה אתמול מול בני הרצליה, וכמובן נהיה אתכם האוהדים. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 יניב קטן. דורון בן דורואן וחבר הפאנל, צהריים טובים. אהלן, צהריים מצוינים. תום בנאדו, פרשן שבת של כדורגל, צהריים טובים. צהריים טובים. אהלן תום, ואיתנו באולפן נלד אסולין, כתב הספורט של רדיו חיפה. דורון, אני רוצה להתחיל איתך. אתמול מוחמד הלך קיימתם איתו מספר רעיונות לכל הכתבים. איך אתה התרשמת ברעיון אתמול? אני אומר את האמת, מוחמד הלך רוצה זמן, וזה לא מעט זמן. אני לא יודע אם זה בדיוק מה שאוהדי מכבי חיפה ירצו, או שאנחנו כעיתונאים רוצים לראות, אבל אתה יודע, מה זאת אומרת זמן?
זמן זה מבחינתו לקחת את ה... לא לבוא ולעשות מהפכות לא בשלב הבא ובשנתיים הקרובות לא לחשוב על הליפות ולייצב את המערכת. הוא אומר שהוא לא מוכן לקבל החלטות קצרות אלא ולברוח, הוא רוצה לקחת החלטות ארוכות דווח. ובהחלט, אתה יודע, אם אנחנו מדברים על המטרות שלו, אז דיברנו על כך שזה ליצור יציבות, אחרי שבשנים הבאה, שבע השנים האחרונות, הוחלפו 100 שחקנים, 9-8 מאמנים, על פניו ועושה רושם, וואי, הגיע לכאן באמת בן אדם שרוצה לבוא ולעשות את העבודה כמו צריך, אבל מצד שני, צריך לזכור שאנחנו בכדורגל... יש הבדל, דורון, בין רוצה להגיע לפה לעשות עבודה לבין זה שעושה, כאילו, אבל איפה, מה הולך להיות? זאת אומרת, אנחנו שנה הבאה הולכים לקבל את אותה מכבי חיפה של השנה? אני לא פעם ולא פעם עם הלייקי אצלך לתוכנית ואמרתי שבסגל הישראלי לא יהיו שינויים, אנחנו רואים שזה מה שמסתמן, יהיו 4-5, הוא אמר מהפכה לא תהיה פה. זאת אומרת שאם אנחנו נראה שינויים, נראה שינויים ברמת עזרים, שיכול מאוד להיות שישנו. השאלה היא באמת לגבי המטרה. ברגע שאתה רואה שמכבי חיפה בשנתיים הקרובות לא מדברים פה על אליפות, ואתה יודע, הוא מדבר על שנה הבאה, מקום 5-6, שזה גם יהיה בסדר, והוא רוצה לעלות בסולם המדרגות, אז זה גם בסדר על פניו, אבל זה מכבי חיפה, חבר'ה. מכבי חיפה כבר 7 שנים לא נמצאת בשום מקום, ולא נמצאת, הרי היא רק יורדת לתהום. ולכן אני אומר, האם זה נכון לחכות עוד שנתיים? יכול להיות שכן. רגע, אבל לחכות למה? מה השינוי שהוא הולך לעשות? מה הוא הולך לעשות? כאילו, עשו לי, אני חייב לשאול אותך. דורון אומר את הדברים האלה כבר הרבה זמן, ולא מעט אנשים אומרים שהוא טועה, אבל באיזשהו מקום, מה אנחנו, כאילו, זה לא מכבי פתח תקווה פה, זה לא סכנין פה. הוא צריך להביא איזה שינוי מינימלי. מה הכיוון? הוא באמת צריך להביא איזה שינוי מינימלי, להביא את השחקנים הנכונים, להביא את ה, כמו שהוא אומר, את ה-DNA הנכון של המועדון, כדי באמת לבנות אותו מחדש. וזה המטרה שלו, לבנות את המועדון, את מכבי חיפה מחדש, על פי מה שהיה פעם במכבי חיפה. בגלל זה הוא גם לא מבטא את השינויים המהותיים הגדולים. מה זאת אומרת? שדרוג נושא סקאוט לא היה אף פעם במכבי חיפה, ועכשיו הוא מדבר על זה. אז אתה יודע כמה שנים מדברים על זה? טוב, אתה יודע, אני חייב לשאול אותך בעניין. נאמרים פה לא מעט דברים שמועלך אמר אתמול. איך אתה רואה את זה? האמת שאני קודם כל מבין ממועלך שהוא ממשיך באסטרטגיה שלו של לא לעשות שינויים מרחיקי לכת, של להפסיק עם המהפכות האלה אחרי כל אכזבה. אתה יודע, קודם כל הוא אמיץ. צריך להגיד את האמת, כל מנהל מקצועי שהיה בא מבחוץ היה רוצה, אתה יודע, לעשות את המהפכה משלו ולבנות את הכל מאפס. הוא מבין שבאיזשהו מקום המועדון הזה קודם כל צריך לחזור לשפיות ולנסות להסתדר עם מה שיש. אבל, וזה האבל הגדול, השאלה איך הוא הולך לעשות את זה, כי אנחנו יודעים שהחומר השחקנים שכרגע יש למכבי חיפה, אני מדבר כרגע לישראלי בהנחה שאת הזרים יחליפו, לא מספיק טוב ולא עמד בלחצים. השאלה אם להלך יש את היכולת לשנות את האווירה הייתי קורא ואת כל מה שקורה במועדון בשביל להוציא מהשחקנים האלה יותר ולקרום להם גם מבחינה מקצועית עם כל מיני החלטות. כן, אבל טוב, הוא אומר בפירוש שהוא לא מתערב מקצועית, זאת אומרת הוא יארגן פה את כל מה שקורה מסביב, מקצועית יש כבר מאמן, שזו גם שאלה בפני עצמה אם הוא מתאים או לא. בסופו של דבר, שמענו את מה הוא אמר על רוטן. הוא אמר על רוטן שכל עוד הוא ירצה להישאר, הוא ייתן לו את המושכות של הקבוצה. שפה אנחנו רואים בטווח הקצר של האימון, שרוטן כרגע לא מוכיח את עצמו, וגם משיחות, גם דורון יכול להעיד, אני שומע משחקנים, שאין חיבור. קטע ששחקנים מדברים, אין חיבור. אני לא בדיוק מה שאני שומע מהשחקנים. כן, אבל ממה שאנחנו רואים, דורון, בתקופה שהוא נמצא, אין פה שום דבר בינתיים מבחינה מקצועית. ראשית, כן, טוב, כן. אני בא ואומר, גם אם, קודם כל אני שמעתי דברים אחרים, אבל בוא לא ניכנס לזה, כי זה באמת אנחנו לא יכולים לדבר על זה בפרסיה. אבל בסופו של דבר, אתה רואה שלרוטן אין את היכולת להשפיע כאן ועכשיו, מבחינה מקצועית, גם מבחינת היכולת שלו לשנות מערכים, גם מבחינת זה שהוא מתעקש על דברים. ובסופו של דבר, שאתה מסתכל על הקבוצה, לא רק שהיא לא התקדמה מאז שהוא הגיע, היא הלכה אחורה. ולמאמן, כן יש את היכולת להשפיע. אני חושב ש... דורון, אני חושב שלמאמן יש, אבל הציפייה יש שלי, הבדל בין מאמן טוב, למנהל מקצועי, נכון. ואגב שזה מנהל מקצועי שלא... זה הכי קל להפיל את הפתיק על המאמן, אבל אני חושב שמנהל מקצועי צריך להיות בשטח, ואם הלך... לא יבין שהוא צריך להיות למטה. אבל הוא לא יהיה, דורון, סליחה רגע, דורון, שנייה. דורון, שנייה, הוא לא יהיה, זה לא הסגנון שלו. עשו לי, אתה יודע, אני חייב. אני ציפיתי מהלך נכון, בוא, אתה לא רוצה לעשות רעידת אדמה, איך שתום אמר, זה אמיץ, אבל שינוי צריך להיות פה, משהו צריך לקרות. אתה לא יכול שנה בהפתוח את העונה, כמעט עם 85% מהסגל הנוכחי, להביא 3-4 זרים ולהגיד, בוא, לאט לאט. אני ואתה מסכימים בדעה הזאת, אבל הוא חושב שזה כן יכול לקרות, כן השחקנים, כן רואי קאט מתאים, כן רמי גרשון מתאים, כן עומרי גלאדר במידה והוא יישאר מתאימים. הוא חושב שהשחקנים האלה כן מתאימים לו. ימים יגידו אם זה באמת ירקום אור וגידים גם בעונה הבאה, אבל כרגע, במידה וזה באמת יקרה, מכבי חיפה יכולה ללכת לעוד עונה עבודה. דורון, זאת אומרת, מה שהוא אומר, תנו לי את הזמן, שנה במקום שישי, אמרתי לכם, זה המקום. יפה, הוא קודם כל שחרר את עצמו מלבוא מרמת מחויבות להביא את הקבוצה. אבל דורון, זה לא רציני, זה בדיחה בעיניי.
אבל הוא חכם. מה חכם? אנחנו חפשים חכמים, אנחנו חפשים פתרונות, זה מעצבן אותי. אז יפה, הוא איש חכם מאוד. תקשיב, הוא איש חכם מאוד, הוא מבריק, מה הוא אומר? הוא לא הלך כמו קרנצל בשנה שעברה כשריאנו אותו, לפני שנתיים, אמר, אני הולך לאליפות בשנה הבאה. הוא כבר קורא את המפה, אף באו, עזרו לו גם לבוא ולהגיד, להיות חכם, לא לצאת בהצהרות. אז מה הכי קל לבוא לבן אדם? דורון, תשמע, תום, אני חייב להגיד לך משהו. דורון, אני עוצר אותך שנייה, אוקיי. אל תגיד שאתה רוצה אליפות. בסדר, אפשר להבין, מכבי חיפה מרוסקת, זה נכון, אבל אני חושב, תום, שהוא צריך לתת כיוון מסוים. אני אסביר לך את העמדה שלי. באיזשהו מקום, אם הוא היה בא אומר, חבר'ה, תקשיבו, אנחנו מרוסקים, רוצים להחזיר DNA, כל הסיפורים האלה, אוקיי, בוא נבנה מההתחלה, בוא ניקח 5-6 צעירים, אם הם יותר מוכשרים, פחות מוכשרים, ימים יגידו, נבנה סביבם, נשאיר 3-4 ישראלים טובים, נביא 4-5 זרים, נתחיל מ-0. שנתיים, 3, אולי זה היה מתקבל יותר מהבנה, או שהוא היה אומר, אני רוצה לקנות הצלחות, כמו שאהרונוביץ צועק. לך תביא 11 שחקנים תותחים בתקציב חסר תקדים. משהו תעשה, אבל זה שכאילו ננוח על זרי הדפנה, והכל בסדר, בואו נמשיך כרגיל, ולא רק על הצד המקצועי, גם העניין המנהלתי, שיש לו מעט אנשים מסביב שלדעתי לא מתאימים לפה. זה לא הגיוני, תום. קודם כל אני מסכים איתך, אני עם כל מילה, ואני אגיד גם למה. אני חושב שזה מעבר להלך. אני כל הזמן אומר את זה שמכבי חיפה, אם רוצה באמת, כמו שהיא ככה נותנת לנו רמזים, גם הלך אתמול ברעיון, רוצה לבנות את הדברים מחדש, צריך לתת הצהרה מאוד מאוד מדויקת במה עושים, וכמה זמן פחות או יותר מעריכים שזה ייקח. מה שמכבי חיפה עושה, וגם הלך אתמול, הם בעצם משאירים אותנו באוויר. כי זה מצד אחד עכשיו הוא לא מדבר על אליפות, ובצד שני הוא לא מדבר על איזה בנייה או איזה שינוי אסטרטגיה, כמו שאמרת, עם 5 שחקני בית, ורק עם זרים, ולהישאר עם הישראלים. מדברים איתנו על איזה שטח החפור בין זה לזה, שזה אני מאוד מאוד לא אוהב, ואני חושב שזה גם מעבר להלך, זה משהו שהמועדון... אבל דורון, אתמול הוא דיבר איתנו, והוא אמר שהוא רוצה לשמור על יציבות במועדון, הוא רוצה להיות עקבי, זה אומר שבמצב מסוים, הוא אוהב את מה שהוא רואה כרגע במכבי חיפה. נכון, הוא אוהב... אבל אולי העובדה, אולי העובדה... דורון, מה זה אוהב? שנה הבאה, מכבי חיפה לא יכולה להיראות ככה, זה לא הגיוני. יניב, אין לו את ה-DNA שלך, של ברקוביץ'. אבל עזוב, אתה יודע מה, עזוב DNA, עזוב DNA, סליחה, סולין. דורון, עזוב DNA, אני רוצה... אבל הוא חושב אחרת. אני רוצה, אבל אני חושב שמשהו צריך לעשות. אני כל הזמן אומר, מכבי חיפה ויאנקלה, הוא צריך אנשים אמיצים, נכון? להיות חכם ולהיות אינטליגנט ולקרוא את המפה זה בסדר, אבל צריך לקבל החלטות. מכבי חיפה לדעתי צריכה ללכת לכיוון כלשהו. אתה לא יכול השנה הבאה להתחיל את העונה אותו דבר, זה לא הגיוני. אז נכון, קודם כל לא תתחיל אותו דבר, מכיוון שאתה תחליף את כל 5 זרים לפחות מתוך 6. אז אתה, פה הנושא של הזרים הוא מאוד מאוד קריטי, בטח עבור מכבי חיפה. דורון, אתה יודע מה, תום, אני חייב להגיד לך משהו, אני הפחד שלי להגיד זרים. דורון, זו עוד בעיה, אני אסביר לכם גם למה. אתם רואים, אפילו מכבי תל אביב הגדולה בתקציבי ענק לא פוגעת בזרים. באר שבע השנה לא פגע בזרים. לבוא ולהגיד שהשינוי יתחיל מהזרים, ובעיניי טעות גדולה, אלא אם כן משנה אסטרטגיה. אלא אם כן משנים אסטרטגיה ואומרים הולכים על זרים שרואים פה. אפילו בליגה... אבל הוא גם לא דיבר על שינוי. הוא לא דיבר על שינוי. דורון, איפה השינוי? הוא אמר איפה השינוי מתחיל? במה? אז גם אני מסכים איתך, גם אני מסכים איתך, זה הרבה סיסמאות שהן יכולות להיות נכונות בעוד שנתיים, שלוש, פתאום נראית מכבי חיפה עולה על דרך המלך, ואנחנו מקווים עוד שזה מה שיקרה. תכלס, כשאתה מסתכל כרגע, אתה אומר בעצם הוא לא איש בשורות. נכון, מה שהוא אמר, גם אנחנו יודעים, השחקנים החלפו 8-9 מאמנים. אני רוצה מנהל מקצועי שברמת השטח משפיע, וזה מה שחסר, זה הבעיה הגדולה של מכבי חיפה. לבנות, תאמין לי. דורון, אני חושש מהעובדה שהוא לא יגיע ממועדון שהוא הישגי, הוא לא יודע מה זה הישגי, הוא לא מכיר את המושג הזה, הוא יגיע ממועדון שזכה בטעות בגביע בעונה שעברה, הוא דיבר המון על אקדמיה, שזה מה שהוא עשה בויטסה, אולי פה הוא יכול לבנות, כן, תום. יניב, באמת זה נראה שהלך גם, הוא מנהל טכני, הוא לא מנהל מקצועי. כל הדברים שהוא מדבר עליהם, זה מה שעושה מנהל טכני. עכשיו, אם אתם, בוא נזכר שמכבי חיפה פרסמה את ההודעה על הלך, אני מאוד מאוד הייתי מופתע שהיה רשום שם את המילה, הולך להיות המנהל הטכני. דיברנו, אז רגע, בוא אני אגיד לך בדיוק. שנייה, סולין. ואז יצאו כל מיני הודעות, מקצועי, טכני, אתה יודע, די לגלגו עלינו בנושא. אני שאלתי אותו על זה, הוא דיבר איתי על, יעבוד עם מחלקת סקאוטינג, על האקדמיה, אני עובד על חידושים בקבוצה, לא רק עם הקבוצה הראשונה, אלא גם עם כל המועדון. תום נוגע פה בנקודה שהיא מאוד חשובה. נקודה גדולה ונכונה. אני אומר, נקודה גדולה ונכונה, הוא מנהל טכני, ואני לא יודע עד כמה הוא מנהל מקצועי. וזו אחת הבעיות של מכבי חיפה, להביא את האיש מקצוע שם בדשא בשחקנים, שיפתור את הבעיות, ויפתור את שפת הגוף של השחקנים, כשאשר הם מורידים את הראש, וזו אחת הבעיות. ואם את זה הוא לא יעשה, חייב המאמן לעשות את זה. נכון. ואם לא המאמן, מנהל הקבוצה. טוב, לא נמצא את הבן אדם. הוא אמר אתמול, יש לי חוק זהב, אני לא מתערב מקצועי. רק שנייה, תום, תמשיך רגע במה שאמר. כן, אני רק בא ואומר שבאיזשהו מקום, בגלל כל הבעיות של מכבי חיפה, חייבים גם, שגם אם מבחינת הגדרת התפקיד, הלך מונה כמנהל טכני, ואנחנו רואים גם שכל הדברים שהוא אומר בראיונות
זה בעיקר על דברים טכניים, הוא חייב איכשהו להוסיף לו את הקטע המקצועי, כי אם אתה רוצה להעביר מועדון, חייבת להיות אסטרטגיה מקצועית הרבה יותר עמוקה, שעורלת לרזולוציות הרבה יותר עמוקות. וזה מה שחסר לי במכבי חיפה, אנחנו רואים מאמן, שלפחות למרית עין, יודע מה, עזבו מהשחקנים מדברים, נראה לא מחובר, חייב פה עוד עזרה, כמו שדורון לא אומר, מישהו שירד לדברים, שכבר מעכשיו, בגלל שבטאו, כבר לא נראית ליגה, חייבים לעבוד כבר מעכשיו על השנה הבאה. כל מה שאתה אומר, דורון, כל מה שהוא אומר זה סופר נכון, אבל שוב אני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, אני ציפיתי מרוחמד הלך באמת אחרי 5 חודשים בתפקיד, ובסוג רעיון כמו שהוא אמר, עם להסתכל לעתיד, משהו לשנות, לדעתי לשבת ככה, אתה יודע, ולהגיד, בוא נמשיך, לאט לאט נחכה ונראה, אני לא קונה את זה, אני לא אוהב את זה. תספר לנו על השינוי, מה התוכנית, מה האסטרטגיה, לא שמעתי את זה אתמול. אני אגיד לך, לי אישית הוא אמר אתמול, המטרה של המועדון לטופ 3, אבל לא בשנה שנתיים הקרובות, אני לא יכול להבטיח את זה. אגב, הוא מדבר על מערך הסקאוט לשפר אותו, אבל לשכונות צעירים לבוא ולמצוא אותם, זה גם צריך, אני מבטיח. מה זה מערך הסקאוט? מינו פה אוהד שהיה פעם, שהיה אוהד, מינו אותו לאחד ממערך הסקאוטינג של המועדון. נו, זה לא בדיחה, זה לא מצחיק. אם הוא אישר את זה, מבחינתי זו בדיחה. מי המליץ עליו? אסף המליץ עליו? מי? זה בדיחה מבחינתי. ראשית, אני אומר עוד פעם, אתה צודק בהרבה דברים, יש משהו ברמה המקצועית לבוא ולשפר. ואני אתן לך דוגמה אחת שבאמת אחר כך דיברנו עליה בפאנל, ואחר כך דיברתי איתה עם אנשי מכבי חיפה. למשל, אפילו החימום, שהם הלכו ליד איזה קבוצת אוהדים, התחילו לקלל אותם. דורון, עזוב את זה, עד שאני לי נושא, עד שאני נושא, עצור, עצור. לא, דורון, עצור, עד שאני לי נושא, זה חשוב, נכון. אבל שאני מדבר לך על מערך סקאוטינג, איך זה יכול להיות שממנים מועד להיות סקאוט? אבל ברור שזה לא בסדר, זה לא יכול להיות, לא יתנה לי... הרי מוחמד הלך שהגיע למכבי חיפה, הוא לא הכיר מכבי חיפה, הוא לא ידע מי זה מאור בורג, הוא לא הכיר כלום, הכירו לו, מי הסביר לו, מי לוחש לו, אסף, למה? יפה, הוא הביא להם תוכניות, וזה היה גם בישור של הלך, אבל אני מסכים איתך, אלו דברים שמסביב במועדון, שצריך לפני שאתה ממנה בן אדם, לבדוק טוב טוב בציציות מה היה קורה, מה קרה איתו לפני, ומה יכול לקרות איתו אחרי, ומה ההשלכות התקשורתיות של זה. אז אף אחד פה לא מבין את המהות של מכבי חיפה, הרי מאיפה בא כל הלחץ, מי חושש, מי מדבר, מי מוציא הרכב. הנה, בא רוטן, אמרתי לך, בא, הוציא את הרכב יום לפני, לא קרה כלום. זאת אומרת, הדברים שהלך עושה, זה דברים באמת טכניים, אבל לא הדברים הבעייתיים של מכבי חיפה, שם. אתה יודע מה, אבל דורון, אני אגיד לך משהו, גם על הדברים הבעייתיים, שאני כל הזמן אומר, המסביב, אם אתה כבר מנהל טכני, אז תראה את הדברים מסביב. יש לא מעט בעלי תפקידים שאני כל הזמן אומר, שוואלה, לא מתאימים, לא יעזור. מכבי חיפה, במיוחד ינקה לשחר, לנגד עיניו צריך להסתכל ולראות את הצלחת המועדון. לא צריך לשמוע פה על אף אחד, צריך לדאוג למועדון שמכבי חיפה תבריא. אני לא אומר לך שנה בה ככה חליפות, אני לא איזה אידיוט, זה לא קורה ביום אחד, צריך להבריא את המועדון. ולהבריא את המועדון זה שינויים. ואני חושב שמוחמד הלך, שיש לי המון רספקט אליו, אני לא פרגשתי אותו, לא דיברתי איתו, אבל מה שאני שומע ורואה, וואלה, אני מצפה ממנו, באמת, בלי חשבון, לראות את מכבי חיפה נגד עיניו, ולסדר את הדברים בצורה יותר ברורה. אז לסדר, זה קצת מבלבל. אנחנו רוצים שיסדר, והוא מסדר אכן במחלקת נוער, והוא רוצה מוכים... תגיד, מה הוא מסדר במחלקת נוער? מה השתנה? אריק בנאדו מונה למאמן קבוצת הנוער, ואני מברך על זה, זה מבורך. מה עוד השתנה? אז ראשית, הוא חופר להם שם, ומהשיחות שיש לו עם אנשי מקצוע, רואים שהוא חופר, ועושה את זה בסדר, ואין לי בעיה, זה מצוין. אני מדבר על רמת המקצועיות בבוגרים, ופה להיכנס יותר לעובי הקורה. ואני הולך, אתה יודע מה, עד עכשיו לא חשבתי על זה כמו שתום ציין, הוא באמת מנהל טכני, הוא כנראה לא מנהל מקצועי כמו שכולנו מצפים, הוא לא ג'ורדי קרוף שהיה מנהל מקצועי, והיה כשהיה צריך לקרר הדשא של הקיאה. אתה יודע מה, במה תום צודק? אתה יודע במה תום צודק? שאם מכבי חיפה הייתה מגיעה, והייתה אומרת, חבר'ה, הבאנו מנהל טכני, אז היינו יותר רגועים, היינו רואים את הדברים בצורה אחרת, נכון תום? היום אני יותר משוכנע שזה מנהל טכני. תום. היום אני יותר משוכנע. אסטרטגיה. פתאום בהודעה דיברו מנהל טכני, אבל אמרתי, אולי החבר'ה יצלו להתבלבל. אז רגע, מכבי חיפה לא יודע מה הביאה? אולי שווה באמת דורון, אולי שווה באמת דורון. ראשית, שווה לבדוק, אם לא היה איזה בלבול שם במילות. אתה יודע מה, אבל כל מה שקורה עם הזמן שעובר, אתה רואה שהוא באמת מנהל טכני ולא מקצועי כנראה, תום. נכון, נכון, ראשית צריך להגיד לזכותו של הלך שהוא ביקש להגדיר אותו כמנהל טכני, לא כמנהל מקצועי. דורון, אני מנהל... אז רגע, אז מה קורה פה במועדון? במועדון אומרים, הבאנו מנהל מקצועי, והלך מגיע, הוא אומר, אני מנהל טכני. ההודעה שלהם הייתה מנהל טכני, ואנחנו כאן שתקשורת בדיוק, ההודעה של המועדון מנהל טכני. אבל תכלס בשטח, אז יכול להיות שאנחנו סתם אני בא אליו בתלונות, יכול להיות שהוא בכלל מנהל טכני, ואני מצפה ממנו לעשות לי פה קבוצה כמו ריאל מדריד. בדיוק, אני חושב שפה הסיפור, אני חושב שזה הסיפור. אז הוא לא מנהל מקצועי. אבל אם הוא לא מנהל מקצועי, איך מנהל טכני ממנה מאמנים? איך מנהל טכני במנה מאמן? למה לא? מנהל טכני יכול להביא שחקנים, גם מנהל טכני. לא, אבל לא, זאת אומרת, יש פה בלגן וסלט אחד גדול, אנחנו לא יודעים מה קורה.
תראה, מנהל מקצועי צריך להיות גם ברמת הדשא, ברמת השיחות עם השחקנים, לדעתי, כן? וברמת השיחות עם מאמנים, הוא לא, אף פעם לא יושב איתם, לא על הרכבים. זאת אומרת, הוא יכול לשמוע מה עשיתם. מנהל טכני, תום צודק. מנהל מקצועי זה קודם כל באדם שלוקח את האש עליו, ולוקח את ההחלטות מול התקשורת, ועושה שיחות אישיות עם שחקנים, ומחליט מי מחתים, ונותן את כל השקט בשביל המאמן באמת לאמן. עכשיו, השאלה שפה, מה שנראה לי שקצת, שאנחנו לא יודעים בדיוק מי לוקח את באמת את אותה אסטרטגיה מקצועית שכל כך חסרה למכבי חיפה בשביל לעשות את השינוי. שאם עכשיו החליטו שמתחילים את השינוי של שנה הבאה, עזוב שנייה שחקנים, רכש, ואני מבין שלא למהפכות, אבל מה מכבי חיפה רוצה מעצמו שנה הבאה? איזה סוג של קבוצה היא רוצה להיות? קבוצה שמכתיבה את הכסף, קבוצה שרודפת אחרי היריב, משלבים שחקנים צעירים. לא, נראה לי שגם השאלות האלה, אני פחות כאוהד, קבוצה לא מדבר כפרשן, לא הבנתי מי לוקח. אבל אני אגיד לך משהו, תום. הוא אמר, לי יש חוק זהב, המאמן מוביל את הקבוצה. פה הייתה פה סתירה, כי אנחנו דיברנו לא מעט פעמים, אמרנו, הוא קובע את הזרים, הוא מבין, הוא... אני מדבר על אסטרטגיה, אסטרטגיה של הקבוצה, עכשיו, הנה, פלייאוף תחתון כבר, הקבוצה נשארה בלי. אין לו אסטרטגיה. אז אני לא מבין מה האסטרטגיה של הקבוצה, אני לא מצליח להבין, ואני לא מבין מי מכתיב אותה. דורון, מתי הבנת? אני לא מצליח להבין. אני הבנתי עכשיו, זה מתחבר למה שאמר לי דן מורי בביטסה, אבל הוא תיחק את עכשיו, הוא אמר, דורון, הוא אף פעם לא היה בשיחות איתנו, הוא תמיד היה לו חדר לבד, שבו הוא היה בעצם מדבר על הסקאוטים ומדבר על איזה שחקנים להביא, אבל לא מעבר לזה, לא ברמה, ואני חושב שמכבי זקוקה לבן אדם. מה אתה אומר, טוב? כן, טוב. דורון, אני רק אומר, מי כמוך יודע, יניב, כשחקן גדול שהיית, ששחקנים בתחתית וחסר ביטחון, כמה חשוב אותו מנהל מקצועי שבא, ומרים, ועושה את השיחות האישיות. הכי חשוב, אתה יודע מה? בשביל להעברים אוהדות. אבל אני אחזור עוד פעם לג'ורדי קרויף, שג'ורדי הגיע למכבי תל אביב, אני יודע שהוא לקח שחקנים תחת חסותו ממש טוב, ואתה יודע את זה גם, באופן אישי. אתה יודע, במכבי חיפה, במכבי חיפה, דורון, יש סגל שחקנים, יכולים להגיד להם מה שאנחנו רוצים, אבל אנשים פה כן יודעים שחק כדורגל, צריך גם להרים אותם מנטלית בשיחות. זה חסר לי. צריך להרים אותם, להסביר להם, לדבר איתם. לי נראה תמוע ומוזר לאורך כל התקופה שהוא לא לקח אף שחקן לשיחה. כי הוא לא כזה, הוא לא המנהל המקצועי. אז מה, הוא בא להיות חבר של אסף וביחד בוא לנהל את העניינים? אני לא מבין מה קורה פה. היה לו שיחה עם גלאזר. אני לא יודע מה קורה. היה לו שיחה אחת עם גלאזר לפני כמה שבועות, אבל זה כבר לסיפור אחר. רק לאוהדים שלנו נזכיר, אני מדבר שנייה על הפועל חיפה. אלון תורג'מן זומן לסגל נבחרת ישראל במקום מול הדבור, ששוחרר רכב הפציעה. כבוד גדול. מגיע לתורג'י. מגיע לו עוד בלי הפציעה של שכטר, של כמובן. תודה, דורון, אני... לא בטוח. חלוק תשע הכי טוב בארץ. בסגל המוחב יכול להיות. את מי היית מוציא? בואו נשאיר את זה לדיון של מחר. אני חייב עוד פעם להיכנס לסוגיה הזאת, תודה, דורון, כי אני קיבלתי לא מעט טלפונים והודעות מהאוהדים שבאמת אומרים לי, בוא, אז מה עושים שנה הבאה? כאילו, מה, דורון, בוא נסכם פה רגע את הדיון הזה. מה? אל תצפה לגדולות ונצורות שנה הבאה. בוא נתחיל עם זה. אסטרטגיה, מה? מכבי חיפה, כמו שאנחנו מבינים, גם לא הולכת לאירופה על העונה הבאה. אז מכבי חיפה, עם כל הכבוד, תנסה לבנות את עצמה עם השלד הקיים. איך? עם השלד הקיים, אוקיי. עם השלד הקיים ועם חמישה זרים, כמו שאמרנו, אחרים. ותנסה לבנות. אתה יודע, מהעבר שלנו של מכבי חיפה בהבאת זרים, זה אימור, זה אדום שחור. אז פה מוחמד אלח, יש לו מספיק הולנדים שהוא יכול להביא, הוא מכיר, הוא סך הכל יש לו לא מעט קשרים. אנחנו צריכים רק להחזיק. זאת אומרת, מכבי חיפה תקום ותיפול על פי הזרים ששנה הבאה מוחמד הלך יביא. כן, זה אמרנו בלי שמוחמד הלך יומר. זה נתון כל כך בעייתי. מה זה בעייתי? זה התאבדות. על המציאות של הכדורגל הישראלי. 70% מהזרים שמגיעים לקבוצות גדולות בכדורגל הישראלי, הם לא מצליחים. דורון, אתה יודע מה הכי משגע אותי? טוב, אני חייב להגיד לך, זה ישמע אולי קצת חריף מדי. איך ינקה לשחר, שאני כולי מלא הערכה אליו, שומע את הדברים, רואה את הדברים, ואולי הכל כרגיל. אני לא יכול להבין. שמע, אני לא יכול להבין. ינקלה כבר שנה אחרי שנה, אני בטוח שהוא מנסה. דורון, אבל איך יכול להיות? מכבי חיפה צריכה לבחור בכיוון מסוים, בדרך מסוימת. מנהל מקצועי, והיית אומר להם, אני בשנתיים אלו לא מדבר על אליפות, איך זה היה נתפס. תגיד, אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. אם הוא היה עכשיו מנהל, אם עכשיו הוא היה מנהל טכני בהולנד, של אייק, של איינדהובן פיינורד, הוא היה בא במסיבת עיתונאים, אומר להם, חבר'ה, מקום שלישי רביעי, איך זה היה מתקבל? מה, כי זה פה בישראל, זה נוח לו להגיד את זה? מכבי חיפה, עזוב את ה-DNA, מכבי חיפה כקבוצה, לא יכולה, לא מקום שלישי, לא רביעי ולא חמישי. אני אגיד לך עוד משהו לסיום, דורון, ואנחנו חייבים לסיים פה אותו. מלבד העניין המקצועי, מכבי חיפה צריכה להבריא את עצמה, ולהבריא את עצמה זה לא מעט אנשים שמסתובבים ביום-יום, שגם הם, עם כל הכבוד, צריכים להגיד להם תודה רבה, תמשיכו הלאה, המועדון יותר חשוב מהכל. ומי לוקח את ההחלטות עליה? הלך גם.
הוא לא לוקח, אבל הוא לא לוקח. הוא לא לוקח, אז סבבה. הוא עדיין לומד, הוא לומד. עד שתתחיל העונה. טוב, חברים, תודה רבה לכם. חייבים להמשיך. תום בנאדו, תודה רבה. דורון בן דור, תודה רבה לך, דורון. ביי ביי, מאה אחוז. אל תלך, אהלן שרון, מה קורה? שלום. טוב, שנייה לפני שאנחנו ממשיכים, ושנייה לפני שנפנק את המאזינים שלנו בצלצול, יותר נכון אתה. אוקיי. אנחנו ממשיכים, מה שסיפרנו לכם גם אתמול, גם ביום ראשון, עד פסח אנחנו רוצים את עזרתכם, המאזינים, לאסוף סלי מזון למשפחות נזקקות, כדי שלא יהיה בחג הפסח הזה אף אחד עם שולחן חג ריק. אנחנו רוצים לאסוף סלי מזון לאנשים שידם אינה משגת, ואנחנו מזמינים אתכם, המאזינים, לתרום לנו סלי מזון בשווי 240 שקלים. רדיו חיפה יחד עם חברים שלנו, יזמן נדלן, שהיו איתנו בשנים קודמות גם בפרויקטים דומים. גם השנה הצטרפו לנו לפרויקט הזה. נגיד תודה רבה גם לשופר סלדניה שנרתמו לעניין, הם אלה שאורזים את המארזים שיתרמו לנו. אז אנחנו שוב פונים לכל המאזינים שלנו, אם אתם רוצים לתרום סל מזון בשווי 240 שקלים, שלחו לנו לוואטסאפ את שמכם וזה שאתם רוצים לתרום. המספר וואטסאפ שלנו 0526-250-250. אני חוזרת על המספר 0526-250-250. תשלחו לנו את השם שלכם שאתם רוצים לתרום. אני גם אציין שמי שרוצה לתרום ולדבר איתך יניב יקבל עדיפות היום. אנחנו יודעים שיש הרבה אנשים שרוצים להיות לשידור. מי שיתרום גם יקבל עדיפות לעלות לשידור. תודה רבה לך, שרון. תרומות לפסח זה אנחנו. יש לנו פרסומות? יש לנו צלצול לפני. אל תיגע לי בטלפון, אני מחכה לצלצול. טוב, אז אנחנו משחקים את הצלצול במהלך כל השבוע, מפנקים את המאזינים של קטן בשתיים, בארוחת בוקר זוגית במנדרין, אבל בשעה הזו, שתי ארוחות זוגיות במנדרין, כאן באופר גרנד קניון. כל שעליכם לעשות זה לסמס לנו בשלב הראשון את המילים... שתי ארוחות? שתי ארוחות זוגיות. אופר גרנד קניון ל-072-380-175, זה מה שאתם מסמסים. עוד מעט אנחנו מתקשרים אליכם כאן בשידור חי, בהפתעה, ואתם תהיו חייבים לענות עם המשפט. תירוף מתנות ב-20 שקלים, חוזר לאופר גרנד קניון. תענו ככה, תיקחו שתי ארוחות זוגיות למנדרין, כאן באופר גרנד קניון, מגוון רחב של מתנות המיועדות לכל המשפחה במעל 50 חנויות בקניון. בין המתנות ב-20 שקלים תוכלו למצוא כלי בית, מוצרי איפור וטיפוח, תכשיטים, ספרים, פרטי אופנה ואקססוריז. בקיצור, טירוף לפספס מבצע שכזה. אז אנחנו מחכים להודעות שלכם, 072-380-175, מסמסים לנו אופר גרנד קניון, שהטלפון מצלצל, אתם עונים, טירוף מתנות ב-20 שקלים חוזר לאופר גרנד קניון. תענוג, פרסומות, נכון? יס. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. בחסות פוקס הום. הפי הפי הום. ועכשיו בפוקס הום 50 שקלים הנחה בקנייה מעל 250 שקלים על כל החנות, בכפוף לתנאי המבצע. אתם מכירים את זה שחג פסח מתקרב ואז היא נוזפת בכם? אל תיגע לי בטלפון, אני מחכה לצלצול. אז השבוע כולם יחכו לצלצול. רדיו חיפה ואופר גרנד קניון מתקשרים אל אחד המאזינים בכל שעה. אם טענו, טירוף המתנות ב-20 שקלים חוזר לאופר גרנד קניון. תזכו בארוחת בוקר זוגית בקפה מנדרין באופר גרנד קניון. אבל אם לא טענו, ארוחות הבוקר יצטברו בקופה ואחרים יזכו בגדול. הצלצול של רדיו חיפה ואופר גרנד קניון. טירוף לפספס את הצלצול הזה. מתי הייתם פעם אחרונה בהופעה שעשתה לכם חשמל? אז יאללה! ליאור נרקיס מגיע למרכז הקונגרסים ואנחנו מגיעים להתחשמל יחד איתו ואיתכם. יאללה תרקדי, יאללה יאללה. שידור חי של המופע ברדיו, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. כרטיסים באתר קופות ובטלפון כוכבית 2207. ערב טוב לך! ליאור נרקיס, לייב ממרכז הקונגרסים. שבת ב9, רק ברדיו חיפה, 107.5 ו-99.5. לקראת החג, רויאלטי מעניקה לכם עד 50% הנחה. כן, עד 50% הנחה על מגוון תכשיטים ושונים. אז זה הזמן להיכנס לרויאלטי ולהתחדש. לחברי מועדון ולמצטרפים חדשים, כפוף לתקנון. הקליניקה של דוקטור לא שלום? לא, אנחנו לא מטפלים במקרים קשים. לא חרדה דנטלית, לא חוסר עצם, לא השתלה שנכשלה. פשוט לא. טוב, אז יאללה, לא. אל תקבלו לא כתשובה. מרפאות דוקטור בלן מספקות השתלות שיניים מתקדמות ביום אחד גם במקרים הקשים והמורכבים ביותר. דוקטור בלן, הופכים קשיים לחיוכים.
דוקטור בלן, 1-800-302-301. מחדשים לחג? ריהוט מעוצב לבית, לגינה, חדרי שינה, חדרי ילדים ועוד. במרכז לעיצוב הבית בחוצות המפרץ האוטלט. פשוט משלמים פחות, גם בפסח. סייל וסטר באלבר. בואו ליהנות מחגיגת מחירות של פעם בשנה. רק עד 31 בדצמבר בכל סניפי אלבר. אלבר. כפוף לתקנון. שוקלת לבצע הפלה? לייעוץ, עזרה ותמיכה כלכלית, היכנסי לפייסבוק של אגודת אפרת. סמארטפונים קונים במחסני חשמל, במחירים מהזולים בעולם. עובדה, אתרי חדשות מובילים בארץ בדקו ומצאו. המחיר הזול בישראל לסמסונג S9 נמצא ברשת מחסני חשמל. כמה אורחים מגיעים לחג? איפה מתחילים? בפעמיד סטור. אין סוף אפשרויות לשולחן חג מושלם. פעמיד סטור. עכשיו במבצע לחג. לדוגמה, 20 תבניות אלומיניום גדולות ב7.90 בלבד. עכשיו, בכל סניפי פעמיד סטור. סוזוקי, במהדורה כשרה לפסח. כל הדגמים המוכרים ואהובים ללא קמח. ובמחירים מיוחדים. 16 עד 23 במרס, בכל אולמות התצוגה. סוזוקי, בחירה חכמה. כוכבי 9955, כפוף לתקנון, מתאים לו חלק קטניות. על איכות לא מתפשרים. ממי, אני במשתלה. איזה דשא סינתטי רצית? פשוט ירוק. אין פשוט ירוק, יש משהו שמזכיר. לא רוצה שמזכיר, רוצה פשוט ירוק. לא בערך, לא דומה, לא מזכיר ולא כמו. בקשו רק דשא סינתטי של פשוט ירוק. פשוט ירוק, 1-700-700-029. להשיג אצל המשווקים המורשים. פשוט ירוק. 25% הנחה ב... פלוס, הדור הבא של ארונות ההזזה. פלוס. איי-ווי, מרכז הקניות של הקריות. תכלס, כשבא לך לקנות. מבצע אחד מטורפים. הנחות ומתנות בכל קנייה. מחכים לכם עכשיו בחנויות המתחם. איי-ווי, צומת קריית עתה. חג קניות שמח. חג, איזו מתנה מושקעת. שמח. פסח במשביר לצרכן. קיבלתם כרטיס ניתן לחג? בואו לממש אותו במשביר. ותענו גם מהנחות החג במגוון החלקות. המשביר לצרכן. כפוף לתנאי המבצע. סמארטפונים קונים במחסני חשמל, במחירים מהזולים בעולם. שיומי, וואוי, סוני, סמסונג, LG ואייפון, החל מ-380 שקלים. בושם מתנה לחג, קונים בסופר פארם. מגוון בשמים לאישה או לגבר ב-99 שקלים בלבד. לדוגמה, סקלפצ'ר, יופלה גבר, מיריקל, נינה ריצ'י ועוד. חג שמח, מסופר פארם. אנשי המקצוע ממליצים על קורקומין אפקט מבית ברץ מחים, ועכשיו ב-25% הנחה, בסופר פארם, בתי הטבע, בתי המרקחת ובחנויות ברץ מחים. רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, 2.32, אנחנו עוברים לאוהדים שלנו, עידן, צהריים טובים. צהריים טובים. מנהל קבוצת בית הלוחם חיפה, מה קורה עידן? בסדר, מה המצב? מצוין, תודה, ספר לי קצת. אנחנו בדרך לגמר גביע המדינה בכדורסל כיסאות גלגלים ב5:30 היום. כן. נגד אילן רמת גן. אוקיי, שיהיה בהצלחה קודם כל. תודה רבה, ויש לי פה שחקן, אם אתה רוצה, אתה יכול לדבר איתו, אנחנו בעשה פשוט בדרך. כן, תן לי אותו, נשמח. הנה, קח אותו. שלום. אהלן, צהריים טובים. אהלן, צהריים טובים. עם מי אני מדבר? איתי אלי מלך. איתי אלי מלך, מה שלומך? אתה מתרגש לקראת היום? אנחנו במתח גדול מאוד, כל החבר'ה בקבוצה פה, זה אירוע ענק בשבילנו, ובעיקר, כי כבר כמה שנים לא הבאנו את הגביע, ואתה יודע כמה הגביע זה מיוחד, אמנם אליפויות היו לנו בשנים האחרונות, אבל גביע כבר 6 שנים, אם אני לא טועה, לא לקחנו. אתה יודע, אני חייב להגיד לך משהו, אני עשיתי קריירה כל כך ארוכה במכבי חיפה, ולא זכיתי מעולם בגביע. אתה יודע מה זה? זה חור זה בשבילי? אתה לא מאמין? זה חור עצום. מה זה? זה לא יאומן. אתה יודע, אני עכשיו שאני כבר לא יכול לעשות כלום, חוץ מלצעוק פה, כל היום אני חושב על זה, זה מתוסכל אני מזה, זה לא יאומן. בגלל זה היום תבוא בטירוף. חסר לך הגביע בארון. חסר לי הגביע, כי גביע המדינה. הפסדתי בכל הגמרים, אתה יודע, זה גרוע, הייתי בגמרים האלה, אתה לא מאמין. אולי בתור מאמן פעם. לא, לא, מאמן אני לא רוצה, עזוב אותי. טוב, איתי, אני רוצה לעשות... אנחנו באמת פה בדריכות C, השידור היום ב5:30, כל מי ששומע אותנו מוזמן לצפות, שידור ב5:30 בערוץ 11.
בסדר גמור. פעם שנייה ברציפות נגד אילן רמת גן, חבר'ה חזקים מאוד, מוכשרים מאוד. אנחנו פה, נחזיק לכם אצבעות, שיהיה לכם המון המון בהצלחה, ובוא, תודה מה, בעזרת השם דיסקרו, מחר אנחנו נדבר על זה בשידור. יהיה קרב מותח, אני עוד מילה אחת כן. ברשותך. כן. המון אנשים בכלל לא מכירים את הענף הזה, הכדורסל, כיסאות גלגלים. כן. וכמעט כל מי שצופה בזה מהפעם הראשונה, הוא נדלק. ספורט נדיר ומאוד מיוחד, באמת אני ממליץ לכל אחד היום, 5:30. בסדר גמור. איתי, תודה רבה ושיהיה בהצלחה. תודה רבה. תצליחו. ביי גבר, תודה רבה. דניאל, צהריים טובים. צהריים טובים, יניב, מה שלומך? מצוין, תודה רבה. רציתי לדבר איתך קצת על מה שקרה היום עם מלאך, עם הרעיונות שהוא נתן לתקשורת. כן. עכשיו, אני אף פעם לא הייתי חלק ממועדון מקצועי, בטח לא ברמות האלה. אוקיי. ורציתי לשאול אותך באמת כמה זה משנה העניין הזה של הניהול, כי אומרים, אנחנו רוצים לעשות משהו חדש, לבנות מעלמעלה, את המעטפת, את ה-DNA של מכבי חיפה. אומרים. אומרים, ועכשיו אומרים כאילו גם, אתה יודע, שצריך להניח ציפיות, כי צריך לנו משהו מהבסיס. עכשיו אני אומר, עדיין אומרים, עדיין אומרים. כן, זה נשמע מאוד יפה, אבל הנה, תראה קבוצות כאילו, אנחנו באמת לא משחקים בליגה גדולה, באמת. יש בליגה הזאת 2.5 קבוצות ראויות לרמות שהן... עזוב את שאר הקבוצות, אצלנו, מה, איפה זה אצלנו, איפה זה עובד? כן, אז אתה אומר, אז כאילו אומרים, אנחנו לא רוצים שיהיה ציפיות, צריך להניח ציפיות, כי עונה הבאה אנחנו שואפים להיות ב5-6 הראשון. אני אגיד לך משהו, קודם כל להגיד שמכבי חיפה שואפת להיות מקום 5-6, אוי ואבוי, זה קטסטרופה. אני, הציפייה שלי ממכבי חיפה, להחליט לאיזה כיוון הולכים, כי מכבי חיפה באיזשהו מקום, מרוסקת, איך שלא צובב את זה עם כל הכאב, וצריך להגיד את האמת. יש פה לא מעט בעיות, אבל הציפייה שלי ממוחמד הלך. לא להגיד, אוקיי, שנה הבאה נביא 3-4 זרים, נמשיך, מקום שישי טוב, מקום חמישי טוב, לא. צריך להחליט לאן הולכים. או שאתה אומר, אוקיי, בוא נבנה את מכבי חיפה על הצעירים שלנו. ניקח 6-7 ילדים שלנו צעירים, נבנה עליהם את הקבוצה, נשאיר 2-3 ישראלים, נביא 4 זרים תותחים, נעשה מכבי חיפה חדשה, נבנה לאט לאט, תנו לי את הזמן. או, לא רוצה, אני רוצה לקנות הצלחות, יש לי תקציב 300 מיליון שקל מיאנקלה, אני מביא 15 תותחים, דורס את הליגה. אבל משהו צריך לעשות. אני לא חושב שיבוא ולנוח פה על זרי הדפנה, ולהגיד הכל בסדר. לא הכל בסדר במכבי חיפה. אז נכון, כל דבר לוקח זמן, אבל מה לוקח זמן? מה האסטרטגיה? מה הכיוון? מה ההסתכלות? מה השינוי שאנחנו הולכים לראות? שמע, מכבי חיפה זה מועדון ענק. יש פה לא מעט מחדלים שצריכים לשנות אותם. אני לא אומר, אוקיי, רעידות אדמה ופיצוצים, אבל משהו צריך לעשות. תסכים איתי שמכבי חיפה שנה הבאה לא יכולה להרשות לעצמה לקום או ליפול ל3-4 זרים שיבואו חדשים? דניאל? היא ממש לא, כאילו, היא צריכה ליפול על הזרים, כי בסופו של דבר הזרים לא. זה השדרוג הגדול של הקבוצה. נכון, אבל איפה האסטרטגיה? מה הכיוון? מה עושים? הולכים על חבר'ה צעירים, בונים בסיס חדש, הוא דיבר על DNA, איך בונים DNA? בזרים שתביא לי... לא צריך לבנות את ה-DNA, אני כאילו, אני עוד פעם, אני לא מתיימר, כי אתה היית הרבה שנים במועדון הזה, ואתה יודע, דברים מתנהלים גם... אתה יודע מה זה לבנות? עזוב DNA, בוא נבנה בסיס. אוקיי, בוא אני רק רוצה שיחליטו מה עושים. או בונים, באמת, לוקחים חבר'ה צעירים, בונים סביבם, כן טובים, לא טובים, איתם גם נגמור מקום 5-6 אולי, אבל בוא נלך לכיוון מסוים, או תגיד לי, לא רוצה את הילדים האלה, הם לא טובים, לא בונה עליהם, רוצה להביא תותחים. משהו צריך לעשות, אתה מסכים איתי? אני מסכים איתך, כי הליגה הזאת היא לא כזאת מסובכת. אבל גם אם זה שהליגה היא לא טובה, ו-14 קבוצות מתוכם אולי קבוצה וחצי מעל הליגה, ותראה באיזה מקום אתה. אז זה רק מראה לך עד כמה הבעיות שלך חמורות. אבל משהו צריך לעשות. איפה האסטרטגיה? הנה, אתה עוד מכבי חיפה. אתה שנה הבא רוצה לקנות מנוי. מה? מה האסטרטגיה? מה אמרו לך אתמול? מה הכיוון? מה אמר הלך? מה אומר המנכ״ל? מה? אין לי תשובות בשבילך, דניאל. אז זהו, הם אמרו כאילו, הם אמרו משהו שהוא מאוד הגיוני מבחינת השמיעה, שמכבי חיפה צריכה לבנות בסיס כדי לרוץ הרבה שנים. אוקיי, אוקיי, כסיסמה זה טוב, אבל איך אתה בונה את זה? מה עושים בשטח? בדיוק, אתה מבין? בשטח. אני באמת חושב ששלוש שחקנים מובילים יכולים לקחת פה אליפות בקרות, אתה רואה את זה לפועל חיפה, אתה רואה את זה במכבי נתניה, זה לא מסתובך. דניאל, אנחנו חייבים להמשיך. יש לנו כל כך הרבה מאזינים. אהלן. אתה חלש בהימורים, קודם כל רציתי להגיד לך. אני אף פעם לא הייתי טוב בהימורים. אתה ואייל בסטוביץ, נכון מה שאתם אומרים יוצא הפוך, וקאבים. נו, אז אתה צריך לקחת את זה, אתה יודע, כדבר, מה שקטן אומר, תעשה הפוך, אולי תרוויח.
בדיוק, זה מה שנוגע לגביה, ולאחר זה לליגה שניצחנו את מכבי. אתה זוכר שאמרתי לך שנעלה. אוקיי, כן. אמרת לי, אני חושב שאתה טועה, והנה צדקתי. אז קודם כל אני שמח שטעיתי. לא, אתה שמח בשבילך, כן, אבל... נחו, מה השאלה, נחו, מה נדחה? לא, זה דבר ראשון. דבר שני, רציתי להגיד, תגיד לי, בתוכנית של גדי נס, כל הזמן ניסן קני, אז... למה הוא מקנה באפור אל חיפה? גבר, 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 עזוב אותי, גדי נס זה גדי נס, אני זה קטן, תעלה בשש אצל גדי, תגיד מה שאתה רוצה, בחמש אצל גדי, תגיד, רק אני כל הזמן אומר שכשאני אהיה גדול אני רוצה להיות גדי נס. לא, גדי נס, אני לא מדבר על גדי נס, בתוכנית של גדי נס, כן. יושב שם אדון ניסן קניה. כן. לא יודע אם שמעת אתמול, אתה רואה, אתמול כבר לא היה לו מה להגיד. כל הזמן הוא מקנה באפול חיפה. קודם כל הוא לא מקנה, ניסן קניאס גם לאפול חיפה מפרגן, ומגיע להם את כל הקומפלימנטים, ואפול חיפה עושה עונה גדולה. בשביל זה עלית לשידור להגיד שקאטה מאמן גרוע וניסן קניאס כואב לו? דבר איתי על ההצלחות של אפול חיפה, עזוב לך משטויות. תשמח בשמחה שלך, מה זה השטויות האלה? בטח שאני שמח. אז יופי נחום, אז אין ביקורת, תהיה שמח, תהיה מבסוט. אצלנו הכל טוב, יופי, ברוך השם. שימשיך להיות טוב, שיהיה חג שמח, ותודה רבה לך, אנחנו, מה אנחנו ממשיכים? תודה, יאללה, תיגע לי בטלפון, אני מחכה לצלצול. טוב, הגענו לשלב שאנחנו צריכים לפנק, אמורים לפנק את אחד המאזינים שלנו. כמה ארוחות? בשתי ארוחות זוגיות, למנדרין, כאן באופר גרנד קניון, אז קדימה. הטלפון של אחד או אחת מכן עכשיו מצלצל, ואתם עונים עם המשפט טירוף מתנות ב-20 שקלים, חוזר לאופר גרנד קניון. זה המשפט, יניב, אולי כדאי שיהיה לך גם את המשפט ככה. יש לי אותו. מול העיניים. מקצוען, מה אני כמוך, הכל כבר מאורגן, אני באתי פה מ-10 בבוקר. הנה, הטלפון מצלצל. שרון, נתנה לי הכל. מתנות ב-20 שקלים, חוזר לאופר גרנד קניון. וואו, איזה מקצוענות. אהלן, מי זו? שלום למי? שלום, לג'קי. היי, ג'קי, מה שלומך? נהדר, ענית כמו שצריך. יניב, דבר איתה. ג'קי, מה נשמע? בסדר גמור. ענית, אתה יודע, חדה כמו סכין. אתה יודע, כאילו זה היה כתוב לך על דף, ותק, נרבץ את זה כמו שצריך. כי זה נכון. מה, את חדה כמו סכין תמיד? אוי, מצחיק, נחמד. טוב, ג'קי, זכית בשתי ארוחות זוגיות, כאן בקפה מנדרין. רגע, קודם כל הייתי בטוחה שמישהו עכשיו עובד עליי, שזה באמת לא מהרדיו. לא, באמת, את ברדיו, בשידור חי, הכל בסדר, זכית. שידור חי עם יניב קטן, כאן באולפן. ג'קי, המון המון מזל טוב. לך לך לקומה השנייה. וואי, תודה רבה, איזו עתה נעימה. תודה, תודה. ג'קי, רגע, לפי איך שאני הייתי בטוח, כל שיחה תונה ככה כל היום? לא, לא, את האמת שאני... הבוקר, אני בטוחה שזה אתם הייתם עד שעניתי לטלפון. רגע, אז מהבוקר את הולך ככה? לא, אני פשוט הייתי, הבוקר, כל הבוקר קשבה לרדיו חיפה, כמובן, אם אני חיפאית, איך לא. ואמרתי, טוב, אני אנסה את מזלי. וכשהטלפון תיסל עד שהגעתי, זה התנתק. אמרתי, שיט, כנראה פספסתי, אבל אולי שוב יתקשרו. וכן, אכן, איך אני שמחה, איזה כיף. ג'קי, אני זה המזל שלך. שלך כנראה. יפה. טוב, ג'קי, תודה רבה לך שענית כמו שצריך. טירוף המתנות ב-20 שקלים חוזר לאופר גרנד קניון עם מגוון רחב של מתנות. הן מיועדות לכל המשפחה במעל 50 חנויות בקניון. בין המתנות שג'קי תוכל למצוא ב-20 שקלים, גם כלי בית, מוצרי איפור וטיפוח, תכשיטים, ספרים, פרטי אופנה ואקססוריז. אז גם בשעה הבאה אנחנו נשחק איתכם שוב. 072-380-175, אופר גרנד קניון למי שעדיין לא סימס, פרסומות יניב. כבר חוזרים. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. בוא נמרוד איזה מסך לד סמארט טיווי, מה זה הדבר הזה? בטח עלה לך איזה 10,000 שקל. לא, מה, הגזמת פחות, פחות. בטח 8, 8.5. פחות, הרבה פחות. 500 שקל. די, יותר. מה? וואי, יש לי רעיון ענק. מה זה? בוא נעשה שעשועון אצלנו בתוכנית. נו. יחד עם... גילי לאו אלקטריק? כן, ונעשה שעשועון שבו... מאזינים מנחשים כמה יעלה המכשיר? נכון. וואי, זה גאוני! אני... גאון. זימו. השבוע, באיזה בוקר, מגלים את המחיר של מוצרי החשמל של גילי לאו אלקטריק, וזוכים בפרסים לחג. מתנת קבוצת סמארט אלקטריק, הרשת המשתלמת לקניית מוצרי חשמל בקריית אליעזר וטירת הכרמל. איזה בוקר. תוכנית הבוקר של רדיו חיפה, ראשון עד חמישי ב-7 בבוקר. רדיו חיפה.
חגיגות יום האישה באמריקן לייזר, עם חבילות פרימיום לאישה ומבצעים מיוחדים. הסרת שיער בלייזר ללא הגבלת טיפולים, החל מ-159 שקלים לחודש. בתוקף עד סוף החודש, כפוף לתקנון. מיי דיזיין, עיצוב ברמה אחרת במבצע מטורף לקראת חג הפסח. סלון ריקליינר איכותי במבחר צבעים 3 פלוס 2 כולל אחריות רק ב-4,900 שקלים בלבד. פינת אוכל מעוצבת מייבוא פלוס 6 כיסאות רק ב-3,900 שקלים. מיי דיזיין, עיצוב ברמה אחרת. יפו 50 חיפה, המלאי מוגבל. זה שטויוטה לנד קרוזר החדש והמשודרג ייקח אתכם עד הקצה ובחזרה, את זה אתם כבר יודעים. מה שאתם לא יודעים הוא שבאמין מוטורס, סוכנות מורשה טויוטה, מחכה לכם הטבת רכישה משתלמת במיוחד. אמין מוטורס, סוכנות מורשה טויוטה, חיפה, צ'ק פוסט לכיוון נשר, הרכב טויוטה, השירות אמין, כפוף לתקנון. ההלוואה שמתאימה לדנה יצחקי, עורכת הדין מבנימינה, לא תתאים לדנה יצחקי, הווטרינרית ממודיעין. כדי שתדעו איזו הלוואה הכי מתאימה לכם, אנחנו מזמינים אתכם להתייעץ עם מומחי המימון של בנק הפועלים, בסניפים ובטלפון, כוכבית 2405. פועלים איתכם בכל החלטה. בנק הפועלים, כפוף לתנאי הבנק. אי עמידה בפירון ההלוואה עלול לגרור חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. כאן מאיה דגן וצחי הלוי במניה. אז מניה, יש מבצע בגולף, פריט שני בחצי המחיר. תגיד צחי, אתה חושב שהפריט השני נעלב שהוא בחצי המחיר? לא מאיה, לפריטים שניים אין רגשות. עכשיו בגולף, פריט שני ב-50% הנחה. גולף, be yourself. מהמגוון שבמבצע כפוף לתקנון. הרדור, ארון הטלוויזיה המקורי והמתקדם בעולם, עכשיו במחיר מקורי במיוחד לכבוד החג, רק בהרדור. הלילה הזה כולו דאו פריבילג' קוניאק צרפתי משובח כשר לפסח בלעדי בבן המשקאות. לרשימת הסניפים חייגו כוכבית 22-29. בן המשקאות הזהרה, צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. עכשיו בסני תקשורת, קונים סמסונג גלקסי, S9 או S9 פלוס מהיבואן הרשמי סני תקשורת, ומקבלים גם אחריות לשנה ב-199 שקלים, וגם אביזרים בשווי 399 שקלים. מתנה. מרצדס טריידין מבית כל מוביל מציגה בלק תרסדי, אירוע מחירות של יום אחד בלבד עם מגוון דגמים. A-Class. לא, רגע, היא נמכרה. GLA. גם נמכרה? כדאי שתמהרו. Black Thursday, הזדמנות ליהנות מרכב יוקרה מיד ראשונה במחיר מעולה. יום חמישי, 22 במרס, הסיבים אחת פתח תקווה. כוכבית 65-55. הזמן היום, קבל בפסח. שוקלת לבצע הפלה? לייעוץ, עזרה ותמיכה כלכלית, היכנסי לפייסבוק של אגודת אפרת. בואו נעשה את זה קצר. עכשיו בתמנון, כל חולצות עתיה מודפסות לגברים, 4 ב-100. תמנון. וואו, אפילו המחיר יפה. עכשיו בגולף אנקו, קונים ב-200 שקלים ומשלמים רק 150 על מגוון פרטי טקסטיל וכלי בית מהקולקציה החדשה. אוהבים את הבית. גולף אנקו, כפוף לתקנון. אלן, כאן משה, טכנאי מדיחי כלים, 22 שנה. חג הפסח קרב ובא, ומדיח הכלים יעבוד שעות נוספות. לכן חשוב לזכור, פעם בחודש, בכל חודש, במיוחד בפסח, לנקות את המדיח. לא את הכלים, את המדיח. פיניש מנקה מדיח כלים. חג פסח כשר לכולם. חדרי אמבטיו זה פטיו. פטיו, מבית רייטי דורון. בדיוק כשהתכוונתם לצאת להופעה, המנוע התחיל לזייף. רק בקרסות רייד אתם נהנים מהשקט הנפשי של שיטת הקנייה הבטוחה ברכבי יד שנייה. היסטוריה טיפולים אליה, בדיקה מחמירה במכון מורשה, טיפולי 360 לכל רכב ועד שנתיים אחריות. אז חייגו כוכבית 5603. קרסות רייד. עושים שוק במחסני השוק. עגבניה, גזר, תפוח אדמה לבן, כרוב לבן, סלק וקולורבי בשקל 20 לקילוגרם. בקנייה מעל 50 שקלים כפוף לתקנון. גולד, מיקסר יד מעוצב בשקל? עכשיו בגולדליין, חגיגת מוצרי חשמל ביתיים בשקל אחד בלבד. בקניית מוצר ממגוון המוצרים המשתתפים במבצע, להשיג במחסני חשמל, אייס המשביר לצרכן ובחנויות חשמל נבחרות. Oh my God, כל הבית גולדליין. חפשו בגוגל, גולדליין בשקל. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, 249, אבנר מכטינגר, פרשן הכדורסל של רדיו חיפה, צהריים טובים. צהריים טובים, יניב.
אבנר, מכבי חיפה הפסידה אתמול 75-79 במשחק חוץ מול בני הרצליה, הובילה כבר 20 הפרש, מה יהיה? תראה, הבעיה אם זה היה פעם אחת, גם כן זה לא נעים, כי זה גם יריבה ישירה שלך למקום האחרון, אבל זה כבר קורה למכבי חיפה כמעט כל משחק שני, מה, זה חוסר אופי? זה חוסר אופי וזה חוסר ברכז. תראה, כשהגיע מכבי חיפה כבר פעמיים לביא השחקנים, במקום להביא רכזים, היא מביאה שחקנים בעמדות של 2 ו-3, ואנחל רודריגז, שיש לו סוכן, בוא נגיד, מקורב למקורות בהנהלה, ולא רוצה להוסיף יותר מכך, מצליח לשמור על מקומו, ומצליח להרוס למכבי חיפה. מה זאת אומרת? יש שחקן שהורס לקבוצה בגלל שיש לו חבר בהנהלה, הוא ממשיך להרוס? יש שחקן בקבוצה, שהוא ממשיך לשחק בקבוצה, אני לא אמרתי שזה, בוא נגיד... אבל הקבוצה היא לא מעל הכל. כנראה שיש שיקולים אחרים, זה קבוצה פרטית. איך רחימי נותן לזה יד? רחימי לא נותן יד, הוא מהתחלת העונה בוכה שהוא לא רוצה את אנחל רודריגז, זה אני יכול להגיד חד משמעית. אז שילך הביתה. מישהו יצטרך ללכת הביתה, תראה, והאיש שהגיע שחקן, שהגיע הזר האחרון למכבי חיפה, אופר היה בטוח שהכל מסדר לו ואנחל רודריגז הולך הביתה. ג'ף נתן נורא שאנחל נשאר. וכשאנחל נשאר, אז הוא גם משחק. בוא תעשה לי סדר. יש שחקן שאני לא מביא כל כך בכדורסל. אני לא מתיימר. בוא, אני אגיד לך, אני אסביר לך את זה. יש שחקן, בוא רגע, שנייה, יש שחקן שאופר רחימי לא רוצה, הבעלים אמר לו שהוא צריך לשחק, אז הוא משחק. בדיוק. למה הוא משחק? איך אומרים, כל אחד יבין, אני רק אגיד עוד פעם שיש לו קשר למקום בכיר בהנהלה. אבל זה כבר לא מקצועי, אז לא פלא שהם מקום אחרון בליגה, ואולי ירדו ליגה, אז עזוב את כל הניתוחים, שזה רקוב, זה רקוב, ויאללה, עזוב. יניב, מאחר והצעה כל כך הרבה שנים בספורט, אני יכול להגיד לך את זה חד משמעי, מהמשחק השני או השלישי, גם אופר, גם תומר שטיינר, העוזר שלו, אמרו לי חד משמעית, תעזור לנו, אנחנו לא רוצים אותו, הורס לנו את הקבוצה. עכשיו הוא קולה 15 נקודות, 17, 19. אז אם הם מדברים ככה, אז מה נעשה? חד משמעי, אני אומר את זה, חד משמעי. חד משמעי, אז זה בעיה כבר של הבעלים שלא יבוא בטענות לאף אחד. לסיום, אבנר, יישארו בליגה, ירדו ליגה? תראה, אחרי שהפסידו אתמול, אז המצב בכלל נהיה הרבה הרבה יותר חמור, כי אתה מקום אחרון, והפסדת לקבוצה מאבק ישיר, יותר גרוע מזה. תראה, השחקנים כבר מבינים שאתה תגיע גם אם תוביל 20 הפרש, ברבע השלישי, בסוף הרבע השלישי זה לא מספיק, אז אתה מבין מה יקרה במשחקים הבאים, כמה שתוביל, הידיים יתחילו לראות ברבע הרביעי, עכשיו בלי רכז, בלי מנהיג. לא, עזוב, עזוב את זה, עצם העובדה שיש פה בעיה, מבחינתי זה שורשי, זה עמוק. אני בהרכב הזה, באמת, אני מאוד מקווה שיקרה, כי אנחנו כולם רוצים שהם יישארו, יהיה לא פשוט. בסדר גמור, אבנר מכטיגר, פרשן הכדורסל של רדיו חיפה, תודה רבה לך. ביי. תודה. דולב נישליס. אבנר, מכטינגר, אי אפשר לעצור אותו. אי אפשר, בלתי. אבל נתן פה נתון שעכשיו אני מבין למה הם מתרסקים. פרשן מספר אחת בארץ, אבל... לא, אבל עזוב אותך, נו. הספקתם את כל זה בשלוש דקות, יפה, כי אבנר בדרך כלל צריך 30. לא, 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 אנחנו כבר למדנו אותך לחתוך. יפה. מה קורה? תשמע, אין לי הרבה מה להגיד לך. כן, אני שמח. חוץ מלתת לך לשמוע שאתה חדש של עומר האדם. אוקיי. שמעת כבר או שעוד לא שמעת? ככה על הדרך. אז הנה, בוא שם אופן מלא. רגע, באת ונכנסת בשביל שאין לך מה להגליל. יש לנו שתי דקות. שתי דקות זה המון זמן, אתה יודע כמה דברים אני מספיק לעשות. אז בטל את השיר. לא, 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 אבל שים אותו ברקע. אני אמרתי לעומרי כל פעם, דקה, שניים, לפני זה, אני רוצה ברקע, באוזן. כן, ואתה יודע מה עכשיו? אנחנו עכשיו עושים פשע. מה הפשע? המאזינים שנורא סקרנים, משמעת השם שלום אדם החדש, הוא ברקע, אתה מבין? דפקנו אותם. תרים, תקביל. אז תחליט, זה לא זה. היא לא שותה ולא מאשנת, היא לא רוצה להסתבך, היא מחכה שתעלה השמש, שתוכל להתחזף. רגע, הוא יכול לנתק אותי וחבר אותי מתי שבא לו? מסתבר. אז תגיד לי, איפה כל החברות שלה? נצל מראש. לא, אל תנתק אותי יותר. לא יקרה. סוגר לי את ה... תגיד, איפה היית? פה. היה דיון סוער היום. אני אשמע עוד מעט. אתה יודע, אתה חייב לשים לי פה מצלמה למטה? אתה יודע, אני ברגליים? ליקים. אתה יודע, זה הברכיים. רגע, פזמון, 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 פזמון. תנביך רגע. תנביך, תנביך, זה רגע, אין לך שעתיים עכשיו שמוזיקה? יש לי. יש לך, נו, אז נשים את זה צריך עכשיו, נפתח עם זה תוכנית. הנה, הוא הגיע לפה. טוקוש, הנסיך. טוקוש, הנסיך, הנסיכה. כמו נסיכה. כמו ילדה. כל הגודל הזה הוא כמו ילדה. אתה יודע, היה לי, אתה יודע, זה קטעי אותו אתמול? או שלשום זה היה? אני הבאתי עוגה טובה שניתן לכן עוגת שוקולד, כן, והחטאים. היה טוב מאוד. כל מה שניתן בחינה זה טוב. אז באתי עם העוגה, אתה יודע, עם החצי שהבאתי מה, אתה יודע, אי אפשר שתהיה כל עוגה בבית, אחרת זה אסון, אסון.
אז אני כבר בא להגן על עצמו. בקיצור, הבאתי את העוגה לרדיו, והתחלתי לחלק לאנשים פה, ככה לעבור בן אדם בן אדם, ככה שיהיה מתוק באמצע היום, שלוש בצהריים. נכון, אני מעיר את האנשים פה, יש פה לפעמים, תודה, נרדמים, נרדמים. כן, אתה יודע, נפלי צוכר. מה זה אבל? באתי לטוקוש, באתי טוקוש. אתה יודע שאתה שובר וזה, קח חצי מהחצי. ככה תיחה קטנה לטעם, שטיפה זה. להרגשה. לא, לא, דולב, לא היום, אני בשבוע חיתוב. אתה יודע למה? כי ראיתי שהוא התחיל להתאמן חזק. אמרתי, אני אתן לו מוטיבציה. אני בשבוע חיתוב. מוטיבציה. אני לא אוכל דברים כאלה. אתה ברביון עם היום, תראה לי. לא, חז ושלום. שבוע חיתוב. שבוע חיתוב. לא, ככה תיטעם. לא, לא, לא. זה בשביל לתת לבחור מוטיבציה. הוא לא יעזור לו שום דבר. כבר 5 שנים הוא אומר לי, חכה, חכה בקיץ. לא, אבל הבטן שלו דווקא במצב יותר טוב. כן, כן. הוא נראה יותר טוב. התחלתי ריחות. הולב נראה יותר טוב פה, בחלק העליון כזה, התכווץ. הליכה ריצה. בן צוחק. מקצוען, מקצוען. הוא מדבר. זה קציץ נאמבר וואן. בן הוא כמו גלגל של, אתה יודע, של נוגיד של מי. זה, יש לו בטן לשים את הראש. שמעת את בן? לא. מתלהב שלי מיקרופון פועל. בוא כנס פעם אחת, בוא. מחר, יאללה. בוא. שלום מגה מיקס על הפרק. יאללה ברדיו חיפה 107.5. מושיקו פלוטקה, דולב נישליסי מגה מיקס. דולב פיטנס, נישליס. אנחנו ניפגש כאן עם עוד קטן ב-2 מחר. שבוע הכי טוב, הוא אומר לי. חייב להגיד משהו על מותר. אני לא יודע אם לא מותר להגיד את זה ברדיו. אז אל תגיד. מה זה? גוף אחר. חייב להגיד לך משהו קשה. אני אשאל אותך ומחר אני אגיד. יאללה. אנחנו ניפגש עם עוד קטן ב-2 מחר. להיט. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן.